כתוב בעגל על אהרון הכהן, היו שם שישה בנים של בלעם, והם עשו כיסופים. עכשיו אמר, פירקו נזמי הזהב מאנשיכם וכולי, אמר איזה אישה תיתן, אז ייקח זמן, משה רבנו יגיע. אז כתוב שהם הביאו כל הגברים, ויפרקו הגברים את נזמיהם וכולי, ויביאו אל אהרון, ויקח אהרון את הזהב מידה. הזוהר צועק, ביי, ייקח אהרון את הזהב מידה. ביי, ייקח. אהרון, מה עשית? אתה לא יודע כלל בכישוף, אסור לקחת מיד המחשב. אתה לוקח, אתה נותן לו כוח לשלוט בך. לא לוקחים, היית צריך להגיד להם, שימו על האדמה, ביי, ייקח אהרון את הזהב מידם. למה לקחת מהיד שלהם? פתאום נעשה העגל, מדבר, תבנית שור, אוכל עשב, אוכל, אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים, מדבר. זה הפשט שם בתורה. אבל אומרים חכמי הסוד, דבר גדול. כמו בכישוף, אסור לך לקחת מהיד של המחשב, כי אתה נותן לו כוח, יש עוד סוג של מחשב שנמצא בנו כל הזמן. מי זה המחשב הזה? זה כוח המדמה של האדם, זה היצר הרע, הוא דומה, דומה זה שרה של גיהנם. גיהנם זה מה שיש לך בראש, הרע שיש לך בראש, מי השר שלו? זה דומה, זה הכוח המדמה. הוא שמפחיד אותך, מה יהיה וכו'. איך הוא שולט בך? אם אתה לוקח מידו, מה הכוונה לקחת מיד המחשב? כשאדם יש לו איזה בעיה, הוא שואל מה יהיה? בוא נראה. כשאתה שואל מה יהיה, את מי אתה שואל? את בורא עולם? מי יענה לך? לא. אתה יודע מה יהיה? לא. אז את מי אתה שואל? כשאתה שואל מה יהיה, אתה פותח את השכל, משאיר אותו פתוח. אתה נותן כוח ביד היצר להיכנס לך עכשיו. הוא בעל הדמיון, הוא הצייר הרע, הוא כוח המדמה הרע, הוא עכשיו יגמור אותך. יש אישה לא מתאבלת. הבת שלי שתהיה פויה, היא חכמה 3 שנים. התאברה, היא פילה, היא הייתה צעירה, אבל היא לא מצליחה להתאבל. היא לחוצה, אבא מה יהיה? אמא מה יהיה? כשאדם שואל מה יהיה, למי הוא פותח את השכל? ליצר, הוא יגמור אותך. הוא יגמור אותך. יש לך בעיה, אתה יכול לפנות לשתיים. או ליצר, או לבורא עולם. איך פונים ליצר? ליצר שואלים מה יהיה. כשאתה שואל, פיתרו אותך מהעבודה. וואי, מה יהיה? עכשיו מי ייכנס לך? אתה לא יודע מה יהיה. בורא עולם לא עונה לך. אז מי פתחת? למי שאלת? אתה משאיר את השכל פתוח, שכל. עכשיו בא היצר וידמיין לך, כאילו אתה משכנתה חוזרת, אשתך רוצה להתגרש. הילדים אין מה לאכול, אתה בתוך מחזה ומחפש לחם. איפה הלכת, נשמה? הוא, מה שהוא רוצה הוא יצייר. כמה שאתה מאמין לו, הוא יצייר לך. למה? אתה שאלת אותו. אז איך פונים לבורא עולם? אני לא רוצה את היצר. טוב, אני לא שואל מה יהיה. איך אני אפנה להשם? מי יודע איך פונים להשם שיש לך בעיה? פיתרו אותי מהעבודה. לא הולך עם ילדים. איך פונים לבורא עולם? עושים. אתה רוצה לפנות לבורא, הבורא נמצא בעשייה. אומר בורא עולם, וברכתיך, אתה רוצה ברכה ממני? בכל אשר תעשה. אתה רוצה ברכה ממני? תעשה. איך קוראים לרחוב הראשי פה ברמלה? הרצל. אדם רעב. באמצע עבודה רעב הוא ברחוב הרצל. מה הוא עושה? הולך למסעדה, סגור. מה הוא עושה? עובדה אחרת, סגור. דופת פיצה על הדרך. אה? דופת פיצה על הדרך. סגור. מה הוא עושה? זה שוקולד, לא בעיה. סגור, לא. הולך הביתה. הולך הביתה, אישה לא בבית. תוכל דלת, תוכל אוכל. לבד עושה. בסוף הוא אכל? אכל. כן. למה? איך הוא אכל? עשה. כי הוא עשה. בסוף תבוא הברכה. אבל אם הוא ישב בהרצל, מה יהיה? אני יכול לומר מהשמיים. סגור. מה יעזור לך? מה יהיה? תשאל מה זה באוכל. אתם צוחקים. אבל אם בן אדם לא בא לו ילדים, שנה, שנתה, מה יהיה? מה יהיה? זה כמו שאתה יושב בהרצל עכשיו, אתה רעב, אתה שואל מה יהיה. מה אתה שואל מה יהיה? אז מה יעשה? תנסה. תהיה עם אשתך. לא הולך, לך לרופא. לא הולך, תנסה פה. לך לצדיקים. תעשה, תעשה! אבל אני עושה, בסוף יבוא ברכה, בורא עולם מבטיח, וברכתיך, אתה רוצה ברכה ממני? בכל אשר תעשה, פיתרו אותך. מה יהיה? מה יהיה? אל תשאל. אז מה לעשות? לא.
תציע את עצמך. סליחה, אתה צריך פועלים? לא. אתה צריך? לא. הגיע הערב, לא אצבק, הלך לכולת, תלמד בערב. הלאה, בבוקר קום, תעשה טלפונים. סליחה, אתם צריכים לפועל? לא. מה יקרה בסוף? תמצא. מי אמר? בעולם, וברכתיך בכל אשר, אני הולך, בסוף יבוא הברכה. הכל אדם רואה בעולם, חוץ מי? עשיית הדשמיה. הכל רואים, אבל עזרה, אתה לא יכול לדעת לך עזרה תבוא. את זה לא רואים, שמה אתה תהיה בעל אמונה. אתה תעשה, והברכה תבוא. אדם מתחתן, תדע נשמה, אתה שם לטבעת, אתה צריך עכשיו שכירות, ארנונה, מים, גז, חשמל, מברשת שיניים, משחת שיניים, קורנפלקס, נעליים, חצאיות, חולצות, שמלות, משקפיים, כיסוי ראש, מיטה, ארון, שדיה, אל תזרח. אתה צריך את כל זה לקנות, איך תביא את כל זה? לא יודע נשמה, אני עושה, אני שם את הטבעת, תראה שיהיה הכל. יש הכל. אפילו אתה שומע בחלון, אל תזרח. גם הוא בא בסוף. איך הוא בא? יהיה. הוא שמע אותך. איך זה בא? פנית לבורא עולם. אני פניתי לבורא עולם? כן. איפה פניתי? ששמת את הטבעת, עשית, הכל בא. איך? בעולם הבטיח. וברכתיך בכל אשר? שמת, הגיע ילדים. איך מביאים ילדים? איך מייצרים ילדים? לא יודע, אני עושה בה, אני יודע איך בא. איך טוחנים את האוכל בבטן? אני יודע, אני מכניס. נתחן. מה באמת? איך רואים? לא יודע, אני פותח, רואה. איך נושמים? לא יודע, אני עושה ככה. נכנס אביב. איך שומעים? לא יודע. נכנס קול. אתה לא עושה כלום, ג'מה. אתה רק פותח את האוזן ואתה שומע. אתה מכניס אוכל, נתחן. אתה שם את הבת, בא. הכל בא. וואי. איך זה? שמע, הכל יבוא. רק תפנה אליי. איך פונים אליי? עושים. רבותיי, אחרי שאדם מתחזק בעשייה, אז פתאום ישרוף ישראל, מה יהיה? אם אתה גמרת עם יצא, אתה לא שואל מה יהיה, אתה עושה, עכשיו אשתך תבוא, מה יהיה? אתה כבר חודש לא מצא את העבודה, מה יהיה? אתה תגיד להם שמה, את יודעת מה יהיה? אני יודע. בוא העולם עונה לנו, שימת שואלת מה יהיה, תסביר לה את זה. גברת, לא שואלים, מה יהיה? זה סתם, אני מחפש, תראה כל יום אני הולך שמה, תעזרי לי אולי גם. ובורא העולם מבטיח שאם נחפש הוא ימצא בסוף. אה, כן? היא גם למדה, פתאום חמותך, נו מה יהיה? גמרת עם חמותך, אמא שלך תבוא, מה יהיה? יוסי, אתה כבר חודש לא עובד. אמא נשמע, את מי את שואלת? את יודעת מה יהיה לו? אני יודע לו. בורא עולם יענה לך לו. אז את מי את שואלת? אז מה עושים נשמע? עושים, אמא, אני מחפש. אה, אתה מחפש? טוב. אתה צריך לגמור עם כל אלה שאומרים לך מה יהיה. רבותה, אם אדם הולך לרב, יש לו בעיה, לא מצליח להביא ילדים, הוא הולך לרב ושואל אותו הרב, מה יהיה? זה מה יהיה או עשייה? מה יהיה? לא, זה מה יהיה. זה מה יהיה או עשייה? עשייה. זה עשייה, הוא הולך לרב לשאול מה לעשות, רק איך הוא שואל? מה יהיה? הוא שואל רק מה יהיה, אבל הוא באמת עושה. הוא שואל את הרב, שבאת לרב ושאלת מה יהיה, התכוונת מה עושים? זה לא מה יהיה, נכון. נכון, זה מתה. רק אדם רגיל לשאול מה יהיה. תדעו צדיקים, ביי. ייקח אהרון את הזהב מאדם. תיזהרו. אחרי זה מגיע עגל. אחרי שהאדם שואל מה יהיה, עכשיו אתה תהיה בדיכאון. ציפר אלכס יגיע. עכשיו הציפר אלכס יבוא. פתאום אתה רואה את עצמך, וואי. איך אני אעשה? מה אני אעשה? מה קרה לך נשמה? למה אתה חושב ככה? לא יודע. בא לי דיכאון. למה? איך בא לך הדיכאון? פתחת, נשמה, פתחת את השכל, שרת פתוח, כל הזמונים באו. נכנס לך יצרה, גמר אותך. יש אדם שכוח המדמה שלו הוא פחדן, כוח המדמה שלו מאוד חזק, הוא פחדן, הוא גומר אותך. יש אדם חזק בפרנסה, פטרים אותו, הוא לא מפחד. הוא שואל מה יהיה, גם בא לו יצרה, הוא מפרק אותו, אני אסתדר. אבל שאין לו ילדים, הוא נהיה חלשלוש שמה, שמה הוא גומר אותו. יש אדם פרנסה וילדים, לא שובר אותו. אבל שאשתו עצובה, הוא לא יכול להרים אותה פה, הוא נהיה סמרטוט. יש אנשים שאתם רואים לפעמים נהיה להם פה חור בשיער, נהיה להם כל מיני, ממה זה? זה מפחד. יש הרבה קורה. זה מפחד. רוב הפחד הזה בא מאיפה? פחד מאשתו. כשאשתך פתאום אתה רואה שהיא קורסת, אתה לא יודע שנהיה לך פחד פנימי בלי שלשים לב, תראה שיהיה לך נשירה. זה הרבה בא מאנשים שרואים שהאישה קורסת כזה, הוא נכנס לפחד.
מאוד אתה צריך צדיקים כל הזמן להגדיר בבית. הכל אדם רואה חוץ מסיעת הדשמי, אל תפחדי, יבוא. והשם מבטיח, אנחנו נעשה והשם תראו מדינה. באנו לפה הכל היו חולות ואקליפטוסים. 50 שנה תראה איזה מדינה, עברנו את כל העולם כולו. מה זה, איך יכול להיות? כל המדינות נגדך. פתאום אתה עושה טילים, בום, באוויר מוריד את כולם, כל הערבים משתגעים. איך הם מבינים לנו את הטילים? שיגעון, אתה לא מבין, איך זה? תעשה, נשמה, תעשה, הכל יבוא. תעשה, אל תפחד. אתה יודע כמה כללים פועלים בעולם, והכל לא מתנגש עם הכל? זה המדענים. המדענים הגיעו לאמונה גדולה שהם ראו כל כך הרבה כללים שולטים במה בטבע, ושום כלל לא מפריע לכלל השני. בוא נעולמים. איך זה יכול להיות? מלא כללים, ושום כלל לא שובר את הכלל השני. מה זה הדברים האלה? תדע לכם שם. יש מנהיג לבירה. קח אותו לידיים. איך מכניסים את בורא עולם לידיים? תעשה.